מוכנים להתחיל, נהגים מאחורי הקווים. יוצאים בעוד 3, 2, 1, צ'ארג'. אנחנו מתחילים האוטונומי של אקסו, מחמיצים בצד השני, אורביט, מתכווננים, אחרי שגנבו שני כדורים. יש לנו חמישייה שכולה בפנים. האם נראה עוד כדורים? אוטונומי של 7 כדורים. אורביט מתכווננים, לא מספיקים לראות. אורביט, מתכוננים, הם רוצים עוד כדורים. 1, 2, 3, 4, 5, הכל נכנס. איזה פער הם פתחו. אבל אקסו לא יבטחו להם בכזו קלות. 1, 2, בצד השני, אורביט ממשיכים להכניס ולהכניס עוד כדורים. טייגר טים, באו להגנה. האם אורביט בכלל ייתנו להם להגן? אורביט באזור המוגן, אי אפשר לגעת בהם. ועוד חמישייה, כלילה נכנסת, כבר מעל 15 כדורים שאורביט הכניסו. עוד מעט הם יסיימו את הסטייג' השני, רק עוד 8 כדורים. אבל אולי יהיה פה פאולים טכניים, אולי משהו ישנה את המשחק. אורביט הולכים לעוד חמישייה. אורביט מנסים, 1, 2, 3, ועוד 5 בפנים. עוד 3 כדורים, עוד 2 כדורים, עוד כדור אחד וסיימנו את הסטייג' השני. אורביט עם 4 כדורים, יש לנו 5, בוא נראה את זה נכנס. טה-טה-טה-טה-טה, כל החמישה בפנים! הסטייג' השני נגמר! האם מישהו יסובב את הגלגל? בואו נראה את אורביט ממשיכים לעבוד. ג'אט, תומכים מאחור. אקסו וטייגר טים רוצים לפחות רנקינג פוינט. המשחק עדיין לא גמור. אורביט מטפסים, אורביט באוויר. 3 שניות לסיום. היא הברית האדומה. 173-70. אורביט נשארים במקום הראשון. ואנחנו מוכנים להשיג את המקצה הבא שלנו.